יעקב ברדוגו, בוקר טוב. בוקר אור טל. כן, תשמע, אנחנו מחכים לשמוע מה יש לך להגיד על מנדלבליט, אז בוא נפתח ישר בסיפור הזה, בפרסום של עמית סגל, בהקלטות. את משמעה משהו או שאני ישר אליי? לא, ישר אליך, ברדוגו. אז שוחד, מרמה, הפרת אמונים. אלה בעצם הסעיפים שצריכה לעמוד מערכת המשפט, מבית המשפט העליון, עבור בפרקליטות, וחלה ביועץ המשפטי לממשלה. מה שראינו אתמול פשוט בלתי נתפס, מה ששמעו אוזנינו בלתי נתפס. אנחנו ראינו כיצד מערכת שלמה משחיתה את המערכת הציבורית כולה. אלה שזעקו הרס הדמוקרטיה, הורסים את הדמוקרטיה. מתחיל בכך שמכניסים לתוך ועדת המכרזים, לתוך ועדת האיתור, נציג מבפנים, מי אמר יוסי גינוסר, במאמר מוסגר, מכניסים לוועדת האיתור נציג. הנציג הזה, ברצותו, מעלה את מעמדו ואת מועמדותו של אדם אחד, משבח אותו, וברצותו מפחית או מקלל או מוריד אחרים או ממתמודדים אחרים. מערכת שלמה של פרקליטות שבאה להגן על המינוי תוך ידיעה שהוא מזויף כדי שמועמד שלישי לא יגיע, והכי גבוה, הכי גבוה, שופטי בית המשפט העליון שקובעים הרכב שהתוצאה שלו תהיה ידועה, שהתוצאה שלו תכשיר בכדי שלא יגיע מועמד שלישי. אביחי מנדלבליט, הקלטות של אפי נווה אתמול, אביחי מנדלבליט צריך היה הבוקר הזה להיעצר, יחד איתו היו צריכים להיעצר שופטי בית המשפט העליון שנתנו יד לדבר הזה, יחד איתו היה צריך להגיע לספרייה הלאומית זינזנה ולקחת משם את שי ניצן, ופשוט לבוא ולהגיד בצורה מאוד ברורה בבית המשפט, אנחנו עוצרים את כל המהלכים, את כל המהלכים שנעשו פה, כיוון שאנחנו הולכים להביא את הסיפור האמיתי. שוחד, מרמה, הפרת אמונים, אביחי מנדלבליט השחית את המערכת, אדם מושחת לחלוטין עם מערכת שלמה. זאת אומרת, זה שהיום אמות המידה, אמות הבתים במדינת ישראל לא רועדות, זה שבית המשפט העליון ממשיך לשבת ולכתוב מכתבים שהוא ימנה את השופטים העליונים. זאת אומרת, אנחנו הרי מבינים עכשיו שאיך אמר הגשש, אני אקבע לך את השופט ואני אקבע לך גם את התוצאה. בדיוק. שופטי בית המשפט העליון הוכיחו את השחיתות הגדולה ביותר. אנחנו באירועים אחרים, ואני מסתכל ואני מבין שהדרך עוד ארוכה, שאנחנו זעקנו את זה, היינו בודדים. ברור, כן. ברור. הבוקר נראה לי גם צריך להצדיע לכל אותם אנשים שתמכו בנתניהו לאורך כל הדרך, כי זה משליך ישירות גם על משפט נתניהו כל השומרי. לא קשור לתמיכה בנתניהו. כן. זה קשור למאבק שלנו הגדול. אמרתי לך תמיד, נתניהו הצטרף אלינו. דרך אגב, כאן, לא, אלה שאמרו במשך שנים שיש כאן משהו שהוא מאוד מאוד מסריך, ויש כאן שחיתות מובנית בסיפור הזה של מנדלבליט, אז הנה, הבוקר, אתמול, ראינו עד כמה הדברים בעייתיים. אבל תגיד, תראי עד כמה השחיתות גבוהה. כן. מקשיבה לך, ברדוגו. כן, מה רצית? רציתי לשאול אותך לגבי... לא, אני חייב להגיד שאני... נו, תמשיך, אנחנו לא יודעים מה קורה לנו הבוקר, אבל דברי. הבוקר קשה לנו, כן, מסתבר. טוב, כנראה מנדלבליט טלטל אותנו עד כדי כך. את דיברת על הסיפור הזה שצריך לחקור גם את שופטי בית המשפט העליון, גם את מנדלבליט. יש כאן תמימות דעים בפאנל שאומרים שאין סיכוי שתיפתח חקירה בעניין הזה. אתה מסכים עם אנשי הפאנל שלנו בבוקר הזה? אני לא מסכים ומסכים. אני לא מסכים כיוון שבאמת מי יחקור את החוקרים, וכשגיא לימון, הסנשו פנשו שלו נמצא שם, ושרון אפק סגנו, והוא הבן דוד או האחיין של הנשיא הרצוג, המערכת בפנים עובדת פנימה, ושגלי ברב מערה, אז לא יחקרו אותם, אבל הציבור יתחיל לחקור אותם. אנחנו רואים שהציבור מתחיל להבין את זה. תראי, למה קטעתי אותך ואת קטעת אותי? כי אני הייתי חייב להוסיף, ואני חייב להוסיף עוד נדבך אחד. אתמול התברר בקלטות האלה שמי שמינה את מנדלבליט, בניגוד לעמדתו של נתניהו, הייתה השרה איילת שקד. האיש שבא להילחם בבגץ, ואנחנו רואים
כמה ידה בחשה הרבבה בתוך המינוי הזה, כאילו הצעקה הגדולה כלפי חוץ שנתניהו מינה, אומרים שם, הוא נתניהו רוצה את רוטקוף. רוטקוף שבעצם פסלו אותו במערכת הזו כי הוא היה לעומתי להם, והוא, מנדלבליט, היה כנוע. למה הוא היה כנוע? כי הם החזיקו עליו תיק. למה שקד רצתה את מנדלבליט? הרי שקד כל הזמן מייצגת את העמדה שהיא מנסה להכניס שופטים יותר שמרניים, מנדלבליט פחות שמרני, יותר בשיטה של שי ניצן. מה האינטרס כאן של שרת המשפטים דאז איילת שקד? טל, מאוד מאוד פשוט. החיילת הכי גדולה של מערכת המשפט, באצטלה של לוחמת במערכת המשפט, הייתה איילת שקד. כל המינויים היו שלה בכפיפה לאהרון ברק. היא בעצם עשתה את כל העבודה המלוכלכת עבור האידיוטים השימושים, היו הציבור הישראלי שתמך בה. הם פשוט רימו את המערכת. למה היא רצתה אותו? כי המערכת רצתה אותו. לא מאהבת אביחי מנדלבליט, זה שהוא היה עבד שלהם. אבל שופטי בית המשפט העליון שמתכנסים וקובעים הרכב, איך הוא אומר? דיברתי עם השופט הזה ועם השופט הזה, ופוגלמן מאשר, ושי ניצן הולך להגן עליו בבגץ, לא בגלל שהוא מאמין בתיק, נהפוך הוא לא מאמין בתיק, אבל הוא ייצור תיק כדי להגן על מנדלבליט, כדי שלא יגיע שלישי. ומנדלבליט עצמו יודע, כי הוא יועץ משפטי לממשלה מושחת שבמושחתים, יודע שכל המינוי שלו נעשה, שהכניסו חפרפרת לתוך הוועדה שקבעה את תוצאות המכרז. עכשיו חיכו לקלטות האלה. למה לא פותחים את כל הקלטות שיש לאפי נווה? אתם יודעים למה? הם מחכים שיעברו שנים. אתמול, אני אומר לך, אני אומר את זה בגילוי כבוד לעמית סגל שהוציא את הכתבה, אבל הכתבה הזו, החומר הזה נמצא בידי ערוץ 12 הרבה מאוד זמן. אתמול ב-4 אחר הצהריים אני החלטתי, כשהתחלתי להבין שבסלח הדין יש בעיות, לדבר על כך ברדיו. המאומה שזה יצר גרמה לכך שהם הוציאו ב-5:15 פרומו שהם הולכים לדבר על כך, שהם הולכים לתקן סצה על כך. בפרקליטות יודעים שצריכה להיפתח חקירה, שאנשים צריכים להיעצר, שאנשים צריכים לשבת בכלא, ובבוקר הזה שוחד, מרמה, הפרת אמונים, ענן שחור מעל בית המשפט העליון, ענן שחור מעל סלאח הדין, ענן שחור מעל הספרייה הלאומית, ענן שחור מעל האוניברסיטה שאביחי מנדלבליט הוא הנשיא שלה, ו... ענן מאוד מעיב עלינו במדינה הזו. האמת שהציבור לא יכול להקל כמה אנשים שילמו בתפקידם, בחייהם הציבוריים, בחייהם האישיים, בכדי שהמושחתים האלה ימשיכו לעשות את מה שהם עושים. אנשים, חיים נהרסו, משפחות נהרסו, כסף הלך, עסקים מוחרבו. כן. בכדי להציל את שי ניצן, מנדלבליט, שופטי בית המשפט העליון, הנשיאה חיות, הנשיאה נאור, כל הנשיאים, אלה שרוצים בעצם להגן על מדינת ישראל. כן. אסור להאמין למערכת המשפט, צריך פשוט לפרק אותה. וואו, איזו אמירה נוקבת בבוקר הזה. ברדוגו, אני מניחה ש... אין, את סלאח הדין, את סלאח הדין צריך לפרק, נקודה. עוד מעט תגיד גם דיניין על בית המשפט העליון, ואז אתה יודע מה יעשו לך, אבל... אני לא אגיד, אני לא אגיד דיניין, אבל אני כן חושב שגיל לימון צריך להניח היום מכתב התפטרות, ושרון אפק. גם המינוי של גיל לימון בחטא נעשה, את יודעת למה? כי הוא היה עוזרו של מנדלבליט, הוא הכיר כל פרט ופריט בתיק הזה, הוא ידע בדיוק מה קורה. גם שרון אפק, שבא מהפצריה, מכיר את פרטי האירוע הזה, הצד של התיק של הרפז, כולם צריכים ללכת. אני לא צריך להגיד דיניין, הם פשוט צריך... יש אנשים טובים, יש אנשים מוכשרים. המערכת הזו של שי ניצן, בית המשפט העליון, מנדלבליט, השחיתה כאן, את זה צריך לנקות. הגיע הזמן לתקן, ואני מניחה שאתה תדבר על זה ברחבה גם היום במהדורת סוף השבוע שלך הערב. קצת פרטים על מה שצפוי לנו במהלך התוכנית שלך הערב.
אז אנחנו מתחילים קצת ככה בצורה מאוזנת, אנחנו עושים פאנלים מתחלפים, לא כל הפאנל מדבר על הכל, אז כמובן שיהיה לנו פאנל משפטי עם מתן גוטמן, עוזרו של אהרון ברק, או המתמחה שלו, דוקטור מתן גוטמן, עם פרופסור משה איליה, עם דוד פורר, עם צוות, עם פרופסור טליה איינורן, שנדבר על כל ענייני השבוע, בטח גם על מנדלבליט וגם על השביטה, יהיה לנו כמובן את הפורום הצבאי שלנו, עם פרופסור סיבוני, עם ברוך ידיד שלנו שיכנס עם סיפורים על מה שקורה כרגע בציר פילדלפי. אנחנו ננתח את כל מה שקשור לציר פילדלפי בצד הביטחוני, נדון בענייני השבוע. כמובן, השר סמוטריץ' יהיה איתנו, השר מרגי יהיה איתנו, ואולי עוד מרואיין אחד, זה בשלב הרעיונות, סמוטריץ' ומרגי. יפה, נשמע מרתק, ונמליץ כאן לצופי מנדלבליט להיערך בהתאם, כמובן. יעקב ברדוגו, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. תודה רבה, יום טוב.